לכן אנחנו גם שומעים ורואים שאנשים משתמשים הרבה הרבה מאוד בכל מיני תרופות וחומרים להרגעה, טבעיים או לא טבעיים, כימיים, לא משנה. אבל כולם מרגישים מצוקה בלב. אומר רבנו, מה עושים כאשר הלב נמצא בתוך מצוקה וצער, שכאשר השלושה ראשים העיקריים שמצערים את הלב, זה כמו שזה השלושה בחינות שאנחנו אמרנו, מה עושים? צריך לדעת פה נקודה עמוקה. היסוד והשורש של ההרגשות האלה, שירד מסך, ירד מסך על הלב, מסך שמסתיר מאיתנו, את מה הוא מסתיר מאיתנו? את אור השם. כי כאשר אור השם מאיר בתוכנו, אנחנו לא מפחדים, אנחנו לא כועסים, אנחנו לא עצובים. כי האור של הקדוש ברוך הוא ממלא אותנו בשמחה, בביטחון, ומבטל את כל הכעסים והכבדות שיש בתוכנו. לכן שורש המחלה זה התחושות הקשות בלב, שורש הרפואה זה להאיר את אור השם לתוכנו. כיצד אנחנו יכולים להאיר את אור השם לתוכנו? שתי נקודות, יש הרבה עצות, אבל אנחנו נגיד שתי נקודות בקצרה וכלליות. אחד זה הדיבור עם הקדוש ברוך הוא. צריך לדעת, כל מילה שאדם מדבר עם הקדוש ברוך הוא, בין אם זה בתפילות המסודרות, בין אם זה בתהילים, בין אם זה בליקוטי תפילות, בין אם זה בהתבודדות, עצם העובדה שאדם מדבר עם הקדוש ברוך הוא, הוא הדיבור עצמו פועל שאור השם יתחיל להאיר בתוך הלב שלו. זה העצה הראשונה. אבל העצה השנייה זה, הרי אני מקשר את עצמי לכל הצדיקים האמיתיים. כי אומר רבנו הרי הקדוש, שבשעה שאדם מקשר את עצמו עם הצדיקים, נשמת הצדיק מתחילה להאיר באדם. ונשמת הצדיק זה, היא ממשיכה לתוך הלב שלנו, לתוך הנפש שלנו, את אור השם. כל ההתקשרות שלנו עם הצדיקים זה כדי שהצדיקים יסייעו לנו לקבל בתוכנו את אור השם. לכן המחלה הראשונה של הדור שלנו זה הבעיה בלב, זה הבעיה הרגשית שבלב, שכמו שאמרנו זה שלוש נקודות של זה כעס, פחד ועצבות. הרפואה לזה, להאיר את אור השם בתוכנו, הדרך זה על ידי תפילה, ריבוי של תפילות, דיבורים עם הקדוש ברוך הוא והתקשרות עם הצדיקים.